אז מה קורה אנשים? היום אנחנו פה בסרטון שונה. היום אני אראה לכם איך לשנות את מצבע של העכבר הזה. ככה לשנות. אז אוקיי, דבר ראשון שאתם עושים כאן, תכנסו ללוח הבקרה. רגע, הנה. רגע, למה זה לאט? נו, הנה. ורגע. עכשיו נקרא לזה. ואוקיי, תלחצו על עכבר. רגע. איפה עכבר? לא, מה זה? עכבר, הנה. כשפותח את עכבר, לכו למצביעים. לכו לפה. עיון. אני עושה את כל האינטרנט הזה, רגע, כאילו זה מראה לי פה. אני לא יודע מה לבחור. נראה מגניב. הכל פה. מה? רגע, הנה. לא יודע. רגע. חכו דקה. יש לי כבר משהו שאני רוצה, מגניב. רק רגע. גם יש הכי למטה. מה זה? זה? לא איפה הדבר המגניב הזה. איך אני משנה את זה בכלל, נו? אוקיי, זה... טוב, עכשיו... אז רגע, אז אוקיי, חזרתי ואני... טוב, משום מה לא מצאתי את מה שאני רוצה, אני לא יודע למה. אבל בשביל לעשות את זה תלחצו פתח, אני לוחץ ביטול כי אני רוצה עליו. תלחצו פתח אתם, אני לוחץ ביטול. ואז תלחצו החל, ואז אישור. ואז הכל בסדר. ואוקיי, זה היה כל הסרטון.